הכל בסדר. ליאן אמורה להגיע עוד 15 דקות, סבבה? היא בטוחה שהיא הולכת להגיע לערב סרט שליאור ואנה הכינו לה. מה שהיא לא יודעת זה... מה שהיא לא יודעת זה שהיא... ליאור, איך תתבצע מתחרבי? לפה, לפה. אליך או לפה? ליאן בטוחה שאנחנו הולכים לראות סרט אימה. באמצע הסרט, אחד מאיתנו הולך לשלוח את ליאן למטבח כדי להביא לנו משהו לנשלש ככה. מה שליאן לא יודעת, זה שבדיוק איפה שאתה עומד, יחכה לה מישהו, וכשליאן תיכנס למטבח, הוא הולך להפיל את הבקבוק הזה. אוקיי. הולכת להיבהל. ואחרי שליאן תיבהל, בוא איתי. אתה רואה את המרתף? לא, אל תראה את המרתף. חברה של טל הולכת לצאת מפה והיא הולכת לראות כמו הצעקה. אימאלה, נשבע שנבהלתי. תרגעי! טל ומרינה אמורים להגיע בערך עוד 5 דקות. אין לך שעון אבל. וליאן אמורה להגיע עוד בערך 15 שעה. בואו נעמיד רגע מצלמות אבטחה. אחי, מצלמות אבטחה פה, אחת. מה הבטיחה לו? המצלמה הזאת עובדת? יאללה, טק, דביי. יאללה, עוד מצלמה. למה אתה מצלם אותי כל כך קרוב, אחי? טוב, המצלמה הזאת, אני שם אותה פה. היא תשים לב שזה פה? יאללה, אנחנו מתחילים, אחי. תגיד לך מה יפריד אותה בטוח? אם היא תהיה עם הגב אליי. חברים, למה אתם לא לוקחים את זה ברצינות? שלום. היי. מרינה, מה נשמע? בסדר, הכל מצוין. את יודעת מה את עושה פה היום? לא. טל, אתה יודע? באנו לעשות קטעים, לא? אתה מתחבא כאן? כאן, אוקיי? ברגע שליאן מגיעה למטבח, אתה מפיל את הבקבוק הזה בכל הכוח על הרצפה. יאללה, סבבה? מרינה, תקשיבי. את יורדת למרתף, זה מפחיד רצח, אני נשבע, אני יודע. אני יכולה למות פה, נו, די. את לא, את לא. תרדי למטה, אני יודע שזה מפחיד. נפון. איפה הלפת? רדי, רדי, את למטה. תקשיבו, בלי צחוק, אני נשבע לכם שזה אחד המלחיצים. ביום הראשון שהייתי בבית הזה, לא ירדתי למטה. היא באה? היא כמה דקות פה. עוד כמה זמן? כן, עוד 2 דקות פה. לך שעון על היד. לכבות את התאורה. טל! אחי, די, שקט, היא אמורה להיות פה עוד רגע. יאללה, אנחנו מתחילים, חברים. חברים, אני מזכיר לכם שזו מתיחה, סבבה? לא לפחד, לא כלום, זו מתיחה. כשאני אומר את המילה פופקורן, את יוצאת ככה מפחידה. תעשי רגע. אני לא הייתי נבהל. אחי, אני הייתי נבהל. זאת נבהל. רגע, יאללה, מתחילים. פתח. מי זה? שקט, מתיחה מתחילה עכשיו. הייתה לי תחושה. חיים שלי. מה? מה שאתה הולך כפרה? מתים להתחיל את הסרט כבר, איפה את? כן, למה את מאחרת כבר? פה, במבות, זה שטויות, בואי. אני מצלם את זה לבלוג, סבבה ליאן? מה? אני מצלם את זה לבלוג, סבבה? סבבה. יאללה, תפעילו. אני נחבא פה את האור? ליאן, אני מחבא את האור, סבבה? כאילו אין לך בעיה. סבבה. איך תחבא את האור אתה? זהו, יאללה. תאכלי חיים שלי, באהבה. טוב, יאללה. אני מניח פה את המצלמה. חברים, אני אוהב אתכם. זה נראה לי הפעם הראשונה שאנחנו רואים פה סרט ביחד. אז יאללה, יושב לידך. יאללה, איך תבין למים? Thank you.
ליאן, תראי, ליאן, תראי. תראי, ליאן. חמשי, תרגי. די, די, די. ליאן הלכה, ליאור, ליאן הלכה, בואו. היי, אמרה, אמרה. אמא לה, וואלה, זה היה מפחיד רצח. ליאן. ליאן, חמשי. ליאן. ליאן, מה חמשי, הכל טוב? לא. מה, מה יש לך, חמשי, די. תראי. ליאור, בוא לפה. רגע, ליאן. ליאן, רגע. אני רוצה להגיד לך. שנייה, חיים שלי, הכל טוב. אני רוצה להגיד לך שכל זה היה מתיחה! עולה! יפה שלי! בואו, חבקו אותה כולה. בואו נחבק אותה, בואו נראה. היא באה לנו פופקורן. בואי תכירי. זה לא מצחיק. יפה שלך. תקשיבו, זה היה אחד המרכיזי. ליאן, אני אפילו נבלתי. הלב שלי. את בסדר? איך הכל נשברה לבד? רגע, רגע, מסכנה שלי. וואי, היא לא נושמת. אז רגע, קודם כל תנשמי, תנשמי. אפשר מים, אפשר מים. יואו, חיים שלי. אתה יודע, זה המלחיץ, אני יודע. אבל מה, הצלחנו. אתם רואים את הלב, אני לא צוחקת. תכירי, זה מי ששבר לך את הכוס. עכשיו אני רוצה לספר לך שנייה מה קרה פה. תכירי, זו מרינה. היא השותפה למתיחה. היא הצעקה, הכל בסדר, תראה לך בכל אותה, תראה רגילה. סליחה, אני מצטערת. הקבוצתי, קבוצתי. אנחנו כולם בסדר. תקשיבו, אני חייב להגיד שאני באמת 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 נבהלתי. מרינה, תקשיבי, את משוגעת לגמרי. אני באמת נבהלתי, תקשיבי. אני רוצה שתגיד למצלמה, אני ליאן ונמתחתי בענק. אני ליאן ונמתחתי בענק. ליאן, חיים שלי, אני שרוף עליך ואני אוהב אותך, ואת השותפה הכי טובה שיש בעולם. ואני לא מבטיח לך שזה לא יקרה יותר. מסתבר שליאן לא רגילה ליוטיוב, והמתיחה הזו מבחינתי הייתה כלילה, אבל היא לקחה את זה קשה מאוד, ולא הסכימה אפילו להצטלם ולשאול את ה-AI מה נעשה בוולוג הבא. אז אני שאלתי בשבילה, וזה מה שהוא ענה לי. בוולוג הבא אחד הדיירים צריך להכין שעשועון שיעשה קצת סדר בבית ויגבש בין כולם. אז מי זה יהיה? תנו לצופים לבחור. דריה, ליאן, ג'וזף, שי, ליאור או רון. זה הזמן של הצופים לרשום בתגובות את השם של הדייר שהכין את השעשועון לוולוג הבא. בהצלחה.